ההתנהגות האלימה הזאת של כולנו כללה בסופו של דבר התעללות יומיומית בתושבים הפלסטינים, עיכוב יומיומי של הפלסטינים, של משפחות פלסטיניות, של ילדים, של הורים, של מבוגרים, של אנשים זקנים בעמדות שעות על גבי שעות. זה לקחת עצורים ולחוות עליהם סיגריה, זה לקחת עצורים ולא לתת להם מים ואוכל ימים שלמים, לקחת עצורים ולהתעלל בהם במכות, בלהדק להם את הזיכונים יותר חזק לרגליים ולידיים, זה לטרטר אותם בלקום ולשבת ולקום ולשבת ולרוץ ולשכב ותחשוב שאדם שנמצא ממך כפות, כל הקימה והישיבה שלו היא בעייתית, היא קשה. תחשוב כמה אתה עושה לו את זה בחמש דקות חמישים כאלה, להקים אותו, להושיב אותו, להקים אותו, להושיב אותו, זה טרטור מטורף, זה כאב נוראי. ולא היה גבול. פשוט לא היה גבול, היינו יכולים לעשות מה שאנחנו רוצים, מה שמתחשק לנו. עבר על היום א', עבר על היום קשה, זה היה נראה, זה ממש היה נראה כך אחד לאחד באלימות שלי, עבר על היום פחות קשה, עבר על היום טוב, אז הייתי יותר רחמנית. הרגשתי ממש שלטת. זה הממלכה שלי, זוהי הממלכה שלי, אף אחד לא אמר לי לא, ולהפך. קיבלנו יותר ויותר פידבקים, תפתחי את היצירתיות שלך, תעשי מה שאת רוצה, אף אחד לא עוצר אותך לכיוון השלילי, כאילו לכיוון האלים. בכיוון השני יצרו אותי כל הזמן. לאלימות, עד רבה, תתפרעי. וזה לא רק אני, זה אנחנו. זה אנחנו כפלוגה, זה אנחנו כחיילים בשטח, זה אנחנו כ... כי כל האנשים סביבי ככה התנהגו.